עוד מעט נשמע מדוקטור אירנה קרופניק איך להחזיר את הנפח ללחיים ולאחדודים, אבל קודם. יש אנשים שכל הרגשות שלהם מוחצנים. הם מתרגשים עד דמעות, אבל גם כועסים באותה מידה, ולא תמיד קל להתמודד עם זה. שלום דלית. שלום. אז מה מעצב אותנו כאנשים כעסנים יותר או פחות? תראי, יש שני סוגים של כעס. יש אנשים שיש להם כעס מתפרץ, שהם סובלים מכעס מתפרץ, ואז בעצם הם אוגרים, ואז כמו הר געש, הכל יוצא והכל מתפרץ, והנזק הוא סביבתי בעיקר חברתי. יש אנשים שמכניסים הכל פנימה, שזה כעס מודחק, שמדחיקים, ואז שזה בעצם... לא בריא. לא בריא, כי אז הכעס גורם בדרך כלל לנזקים בריאותיים. וגם יכולים להיות סביבתיים, כי בסופו של דבר מה שאוגרים צריך לצאת, ואולי זה לא יוצא כמו שאנחנו רוצים שזה יוצא. עד כמה זה תלוי בהורים, באופי שלנו? תראי, קודם כל ההורים הם מודל לחיקוי. אם אנחנו מתמודדים עם מצבים קשים בבית על ידי התפרצויות זעם והתפרצויות כעס, אז אנחנו בעצם נצפה שהילדים ילמדו מהמודל הזה ויהיו גם ככה מתפרצים ומתמודדים בדרך התפרצות זעם ולא יודעים להכיל את התסכול שלהם. אבל יכול להיות שזה סתם האופי שלי, שיש לי פשוט נגיד ילד עם טמפר כזה? כן, יש נטייה מולדת של אישיותית מולדת, אבל זאת נטייה. נטייה אפשר לעשות את ההטייה שלה לכאן או לכאן. זאת אומרת, אם אנחנו יוצרים סביבה מרגיעה ומלמדים את הילד להכיל את התסכול שלו, וכשהוא מתפרץ אנחנו רואים את הכעס ואנחנו עוזרים לו לתמלל, להפוך את זה למילים. את הכעס במקום להתפרצות, אז אנחנו מלמדים אותו להתמודד קצת אחרת. מה ההבדל בין כעס מודחק לכעס מתפרץ? כעס מודחק, אנחנו בעצם מכניסים הכל פנימה וזה עובד לנו כאן בבטן, וזה עובד. והוא לא יתפרץ? ויש אנשים שבסופו של דבר יוציאו את זה בצורה ממש בלי שליטה, ויש אנשים שלא יוציאו את זה, ואז הכעס הופך להיות טינה ושנאה, והופך להיות ממש, יוצר גם מחלות וגם רגשות עזים. מחלות, ממש מחלות. ממש מחלות פסיכוסומטיות. אנחנו יודעים ש80 או 90% מהמחלות יש להם קשר לנפש. זאת אומרת, אם זה אולקוסים, מחלות פנימיות, מחלות מעיים, מחלות אור, מחלות לב, המון מחלות יש להם קשר. זה יותר גרוע לעצמך, אבל לסביבה יותר גרוע זה כעס מתפרץ. אני חושבת שכעס מודחק הוא גם לסביבה פוגע בסופו של דבר, כי זה מתבטא בפרצופים, וזה מתבטא במניעה. זאת אומרת, אני מונעת את עצמי מאחר, אני לא מדברת עם האחר. זה סוג של פסיב אגרסיב, זה סוג של תוקפנות פנימית שקטה כזאת, שאנחנו עושים אותה בדרך שקטה, אבל היא גם פוגעת בעצמנו ובסביבה. מה החסרונות שיהיו לאנשים עם כעסים כאלה? תראי, החסרונות הם רבים. קודם כל, אומרים שאדם כועס מיני גיהנום שולטים בו. זאת אומרת, אנחנו יודעים שכעס גורם לנו גם לנזק בריאותי, שזה כל המחלות שהזכרנו, גם נזק חברתי. בטח אנשים לא אוהבים להיות ליד אנשים כועסים. נכון. זה יכול להביא בסופו של דבר לבדידות. גם נזק חברתי שאנחנו יכולים במילה אחת להרוס קשר שבנינו במשך שנים. אומרים חיים ומוות ביד הלשון. כן. אז אנחנו יכולים להרוס קשרים וחבל, והרבה פעמים האנשים הכי יקרים לנו, אנחנו נוטים להתפרץ ולפגוע בהם, ואנחנו לא מתכוונים לזה. זה יכול לגרור אחריו עוד תכונות, כשאתה בן אדם כועס, אתה יכול להתחיל להיות גם ממורמר. כן, כעס יש לו גם נזק רגשי, כי אנחנו הופכים להיות אנשים לפעמים ממורמרים, אנחנו רואים את חצי הכוס הריקה, ואנחנו מסתכלים בפסימיות על העולם. הרבה פעמים כעס וחוסר לקיחת אחריות הם הולכים ביחד. זאת אומרת, הרבה פעמים אני מאשים את הסביבה, אני לא לוקח אחריות, אני עובד מתוך מוקד שליטה חיצוני ולא פנימי, ואז בעצם אני מאשים הרבה אחרים, אני מרגיש שאני קורבן ונגרם לי עוול. ואז בעצם כשאני מאשים אחרים, הרבה פעמים אני כועס. כן. הרבה. יש רמה של כעס שהיא בסדר, אולי אפילו חיובית? כן, כעס יש לו גם חלקים חיוביים. אני חושבת שכעס זה אנרגיה כמו דלק. אם ניקח דלק ונפזר בשדה יבש את הדלק ונצית, תהיה שריפה ללא שליטה. אבל אם ניקח את אותו דלק ונשים אותו נאמר מנוע של מכונית, אז המכונית תעבוד מצוין, נכון? כי אנחנו לוקחים את הכמות הנכונה של הדלק בזמן הנכון, ואז המכונה עובדת. אותו דבר עם כעס, זה אנרגיה. אם ניקח את הכעס, למשל עובד שעובד בחברה ולא משלמים לו בסופו של דבר, הוא יכעס.
אם הוא ייקח את הכעס הזה, וזה מה שידרבן אותו, לתבוע את המעסיק שלו ולדרוש את הזכויות שלו, אז הנה לקחנו את האנרגיה למקום חיובי, זה דרבן אותו לפעול, לדרוש את הזכויות. אירנה, את כועסת לפעמים? אני כועסת לפעמים, כן, אבל אחר כך מצטערים, נכון שזה כועסים, אז מצטערים, וזה כאילו זה דבר חיובי, אני חושבת. אני חושבת שזה מותר לכולם, אבל ברמות, אני חושבת, יש רמות כעס גבוהות. הרבה פעמים כשאנחנו כועסים, זה יוצא ללא שליטה, ואז אנחנו מתחרטים. וזה חבל, אנחנו צריכים ללמוד בסדנאות שאני מעבירה. ולפעמים אפשר לתקן את זה, מה שכעסנו, פגענו באנשים. נכון, בדיוק בגלל זה אני עושה את הסדנאות שאני בהם מלמדת איך להימנע מהמצב שהכעס יוצא ללא שליטה. איך? יש המון שיטות. יש המון שיטות. אל תגידי לספור עד 10, זה מעצבן. בדיוק, זה מעצבן. נכון, בסדנאות שלי זה מה שאומרים לי, אל תגידי לי לספור עד 10, וזה נכון. כי כשאומרים לבן אדם לספור עד 10, אומרים אין לגיטימציה לכעס שלך, אתה כרגע זה לא לגיטימי לכעוס, תספור עד 10, זה באמת מרגיז. אני חושבת שבסדנאות מה שחשוב זה קודם כל להביא את המודעות, להכיר את הכעס, כמו להכיר את האויב, להכיר את הכעס, מתי אני כועס, מה קורה לי רגע לפני, למה אני כועס, מה בעצם... לעשות את זה, אבל כשאתה לא כועס, לנסות להגיע לתובנות האלה. כשאתה כועס, אתה לא מצליח לחשוב בצורה הגיונית. נכון, כשאני כועס, אני עובד מתוך מנגנון הישרדותי, מתוך המוח הפרימיטיבי שלי. אני לא חושב, אני לא מפעיל היגיון. שההיגיון זה החלק של המוח פה מקדימה, המוח החדיש. אני עובד מכאן בדרך כלל מהמוח הפרימיטיבי, שזה מוח שהוא לא מחפש היגיון. כן. הוא מרגיש מאוים, והוא בדרך כלל תוקף או בורח. בטח, ישר נכנסים לאוטומט נכון, נכון. ובסדנאות זה בזמן רגוע, אנחנו לומדים להעלות את המודעות לנושא של כעס. מה קורה לי בכעס, מה קורה לי לפני. ואז אני לומד לזהות מתי הכעס מגיע, ורגע לפני אני לומד, אני מקבל כלים. אז אני קודם כל צריך בכלל להיות מודע לעובדה יש לי התפרצויות, ושאני בן אדם כועס. מדי, שאני לא כועס בצורה שהיא נורמלית, כי אמרנו שזה בעצם כן בריא. בדרך כלל אנשים יודעים. נכון. בדרך כלל אנשים יודעים אם זה פסיכיקה נורמלית, אבל לפעמים... הם לא כועסים, מכניסים אותם. נכון, זה לא אני כועסת. כולם אשמים, נכון. מי שמגיע בדרך כלל לסדנאות זה שני סוגים של אנשים. בסדנאות התמודדות עם כעסים מגיעים אנשים שסובלים מכעס מתפרץ, זאת אומרת יודעים שהם מתפרצים ורואים את הנזק הסביבתי, או להפך, אנשים שהם שמים את הכעס ככה בבטן ומכניסים אותו פנימה ויש להם קושי לבטא אותו. ואז הם יודעים שהם פוגעים בעצמם והם רואים את זה בנזק הבריאותי בדרך כלל. אלה שני הסוגים. נסכם את זה שלכעוס זה בסדר, אבל רק במידה. במידה וללמוד את הכלים, לתעל את הכעס לכיוון חיובי. זאת אומרת, לכיוון של אסרטיביות ולא לכיוון של תוקפנות. אוקיי, אז אל תכעסי, אבל אני חייבת להמשיך. בסדר, טוב.